אין יום ללא עוד מחאה ועוד מחאה נגד הרפורמות המשפטיות. זה התחיל בעצומות של יחידות מיוחדות, זה מגיע אתמול להתפתחות דרמטית. טייסים שלקחו חלק בתקיפת הכור בסוריה, והם חלק מטייסת קרב של חיל האוויר, אומרים לא נתייצב לאימוני מילואים במחאה על מהפכת המשפט. לנו כאן בשוק חופשי זה מאפשר לדבר על אחד הנושאים שתמיד עסקנו בהם, ויש יאמרו אפילו קידמנו אותם, וזה צבא מקצועי לישראל. עכשיו אנחנו אומרים שלום, בוקר טוב, בועז ארד ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, שלום לך. שלום רב, בוקר טוב רועי ולמאזינים. טוב, צבא העם, איך נאמר, הוא כבר מזמן לא צבא העם, אבל גם העם לא בדיוק חושב אותו דבר על הממשלה שלו, ומי שהולכים למילואים, וזה יכול להיות טייסים או שייטים, מטכליסטים, אנשי ממם, איזה יחידה שאתה לא רוצה, הם אומרים, טוב, אנחנו לא באים למילואים, כי אנחנו לא מוכנים לשרת ממשלה שמקדמת רפורמה כזו. כן, יש הרבה מאוד עיוותים. דווקא מי שנלחם ויוצא לרחובות למען השוויון וערכי הדמוקרטיה צריך לתמוך בהעברה של הצבא לצבא מקצועי. בין השאר, משום שפחות מ-50% משרתים את השירות המלא בגיוס החובה, וצריך להבין שכאן מדובר באחת הפגיעות היסודיות גם בערך של חיי אדם וכבוד האדם ושכר על עבודה, כי השירות הצבאי, מי שיביט עליו בעיניים של כלכלן, יבין שבעצם לוקחים פה מס הכנסה של 100% מקבוצה מאוד קטנה של אנשים בצורה לא שוויונית. הם עובדים הרבה ומקבלים מעט מאוד מתחת לכל מה שמקובל לפי החוק במשק הישראלי. אפילו מתחת לשכר המינימום לפי חוק. עכשיו זה דבר אחד, שיש פה הרבה מאוד עיוותים שראוי לצאת לרחובות ובעצם למחות ולדרוש שינוי של מודל השירות הצבאי. מעבר לזה כמובן אנחנו רואים את הצד השני של העניין, והוא שרוחות פוליטיות משתנות לפה ולשם, ובעצם כל אחד יכול לדבר בשם הצבא, במקום להיות מקצוען שמחויב לסטנדרטים שמקובלים בצבא. בדיוק כמו שלא ראוי שצבא יחזיק תחנת רדיו, עיין ערך גלי צה"ל עם כל הכבוד להישגים העיתונאיים של התחנה ושל כתביה, עדיין לא ראוי שהצבא יהיה זה שמחזיק אותה, כך לא ראוי שצבא בעצם יהפוך לצבא מיליציות שכל קבוצת אנשים מתאגדת תחת דגל משלה. אנחנו חוזרים קצת לתקופת המחתרות פה. פה אני שואל, באמת בגישה יותר רחבה, ורגע ננתק את המחאה הסוערת של השבועות האחרונים. זה קצת הפך לצבא של מיליציות. אגב, יש כאלו שלא רוצים לשרת במיליציה, אבל רוצים שהמיליציה תגן עליהם. זאת אומרת, אנחנו קצת מקבלים את זה פה לפנים עכשיו. ברור לגמרי, תמיד, בוא נגיד ככה, כשקבוצה מסוימת מחזיקה במוסרות השלטון, אז היא מאוד מרוצה מהעובדה שמתנהלת המערכת כמו שהיא מתנהלת, אבל שהתוצאה מתהפכת, אז פתאום מגלים שיש החרב הזאת היא חרב פיפיות והיא גם פוגעת בך. כך יכול להיות בתקציבי תרבות ובהתערבות הממשלתית בעולם התרבות, שמשתנה השלטון פתאום אנחנו לא אוהבים את זה, ויכול להיות גם בנושא הזה. אנחנו גם רואים שעכשיו עלו בישראל לממשלה מורכבת מקבוצות, ששמו להם דווקא כאידיאל לא לשרת בצבא, אלא לשרת במקומות אחרים, בישיבה או משהו אחר, ולקבל על זה תשלום. אז החוסר העיוות הזה וחוסר הצדק הזה בעצם מתפוצץ לנו בפנים, ואנחנו צריכים לנתק את הקשר. דווקא זה מה שיאפשר לנו להיות יותר סובלניים קבוצה אל קבוצה אחרת, ולאחות מעט את הקרעים שנפתחים פה. כיוון שהיום השירות הצבאי הוא אחד הגורמים לקרע, הוא לא גורם לאיחוד בניגוד לאידיאל הזה שחשבנו עליו, שצבא העם יהיה כור ההיתוך. הוא כור ההתכה בעצם. בועז, אתה יודע, הדיבור הזה על צבא מקצועי, מה, עשור אחורה, 15 שנים אחורה, מי בכלל דיבר על זה במידה מסוימת חוץ ממך? מי בכלל דיבר על זה? ובשנים האחרונות זה נכנס יותר ויותר גם לשיח, כולל
אתה יודע, גופים מקצועיים, כולל גורמים מקצועיים, שגם נותנים על זה את דעתם, וגם מדברים בכל רם על זה שצריך את זה. אתה חושב שהמחאה של השבועות האחרונים, ומה שאנחנו רואים במחאת הטייסים, וכבר, אתה יודע, אפשר להגיד, זו סרבנות אפורה, כן, אל מול צעדי הממשלה, זה יקדם את זה לדעתך? תראה, אני בתור אופטימיסט מטבעי, אני מקווה שהמשבר הנוכחי והקרעים הנוכחיים יובילו להשלים את המהלך שמדינת ישראל דילגה עליו בעת חתימת מגילת העצמאות. כיוון שהכנסת הראשונה הייתה כנסת מכוננת, שתפקידה היה לכתוב חוקה ולהתפזר, ואז להצביע למען שלטון על בסיס חוקה מובנת מוסכמת. היה קשה להגיע להסכמה. ואנחנו בעצם אוכלים את פרי הבירושים הזה, כי דילגנו על החלק של הסכמה שהייתה צריכה להיבנות לתוך חוקה. ואני חושב שיחד עם זה שיש לנו כאן משבר גדול, יש לנו גם הזדמנות גדולה. הזדמנות בעצם לשבת ולברר את הסוגיות לעומק, ולבנות חוקה שמאפשרת לכל שכבות העם והעמדות השונות והגישות השונות לחיות ביחד בהרמוניה. והדבר הזה יכול לעשות רק דרך הכנסה של האלמנט הסודי, זה נקרא אלמנט החירות לתוך המערכת הפוליטית, שמאפשר בעצם לאנשים לחיות לפי דרכם. כאמור, אופטימיסט גמור. בועז ארד, ממייסדי התנועה הליברלית החדשה. תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה ובוקר טוב.